שלום, הלומדים הלומדות, נושא לא כל כך חשוב, אבל יש בו נקודה עקרונית. האם אפשר לשתות קוקה קולה? תוצרת ארצות שונות, כאשר אין עליו סימן של תעודת כשרות. הרי זה אותו קוקה קולה. תשובה לא נכון. המרכיבים משתנים ממדינה למדינה. ואפילו באותה מדינה מזמן לזמן, כיוון שהטעם משתנה. הרבנים שנותנים הכשר על הקוקה קולה מוכתמים, וחוזר חמור מאוד שאסור להם לגלות החוצה את ההרכב של המשקה הזה. וכאמור, הטעם משתנה. והוא עדין. מוצרים אחרים, זו רק דוגמה שבארץ ישראל או באמריקה, לא משנה איפה, יש להם הכשר ובארצות אחרות לא, אי אפשר להיות בטוח שזה כשר. אכן פעמים רבות בימינו כדי לתת הכשר צריך סיוע של מהנדס מזון. סיכום, לבדוק בכל מזון ומזון היטב אם יש הכשר, ואל תדאגו, ברוך השם, וחסדי השם עלינו, יש לנו מה לאכול בארצנו. שלום.